ינואר או פברואר או דצמבר 1979 או 1980, אפרת ואני יוצאות לטיול בוואדי קלט. פגשנו שם את איש רשות שמורות הטבע, רשות הטבע והגנים, אני כבר לא זוכרת איך קראו לזה אז, והלכנו איתו לטייל. עלינו לקרנטל, או שמאז היה זה מנזר אחר בוואדי קלט, ואז ירדנו למטה לכיוון יריחו. אז עדיין אפשר היה לטייל, ועדיין ויריחו עדיין הייתה תחת שליטת ישראל. היה חורף כאמור, וחשכה ירדה מוקדם, בערך ב-5, משהו כזה. אנחנו, אפרת ואני, לא תכננו כל כך להתעכב, אבל בסופו של דבר התעכבנו, ואז הלכנו לאורך האקוודוקט, מצד שמאל תהום עמוקה, מצד ימין האקוודוקט. רצינו בשלב כלשהו לרדת וללכת באקוודוקט, ולא ללכת על הדופן של האקוודוקט, אבל סולימן קראו לו, לא נתן לנו, כי הוא אמר שזה מים לשתייה של יריחו. בכל אופן, אפרת ואני הולכות דמדומים, לא רואים כלום, ואני אומרת לעצמי חזור ואמור, רק לשמור על הרגליים שלא יתחילו לרעוד, לשמור על הרגליים. ואי אפשר היה כבר לראות באיזה שלב כלשהו. בשלב הדמדומים כבר לא כל כך ראינו, כבר היה לא, זה מין לא יום ולא לילה, דמדומים כאמור. ואנחנו הולכות על האקוודוקט, על דופן האקוודוקט. בסוף הגענו למחנה פליטים, זה כבר סיפור אחר, זה סיפור שאפרד ואני צוחקות עליו כל פעם כשאנחנו נפגשות. בכל אופן, הגענו ליריחו, ובערב כשהגענו הביתה לירושלים, אפרד למעונות שלה ואני למעונות שלי, הרגשתי איך שכל הגף שלי תפוס, אבל הרגליים משוחרות, כי כל הזמן אמרתי לעצמי לשמור על רגליים שלא ירעדו. זהו!